עתיד. תנצל את הזמן. אדם צריך להרגיש, אין לו זמן. אין לך זמן. אתה לא יודע כמה תחיה. ואתה לא יודע מה יהיה. היום ברוך השם, אתה בריא, מסוגל לשבת ללמוד, תודה לבורא בלי סוף, על כל שנייה שאתה יכול לשבת וללמוד, ותנצל את הזמן לחטוף את הכל. לא רק דבר אחד, תיבנה מהכל. אז אתה תגיע לשלמות רוחנית. אי אפשר שאתה תיבנה אם יש לך צד אחד וחסר צד שני. שלמות רוחנית זה אומר כל הפרדס. להיבנות מכל הפרדס. טוב, זה היה 3 דקות להיום, ועכשיו זה נקודה, לא, זה חשוב לפעמים קצת ליישר את הראש, אנשים מבולבלים היום, לא יודעים מה עיקר ומה תפל. בואו נראה פה עכשיו איפה שהגענו. אנחנו התחלנו דף קופחת עמוד ב', אז בסוף דף קופחת אמרנו, אמר רב, שואת הגמרא, וסבר רב, אפשר לשחותו אסור, אם רב סבר שאפשר לשחותו, אז אנחנו אומרים שיהיה הדין שיהיה אסור, החתיכה שבלעה היא עדיין נשארת באיסורה, אף על פי שנסחתה, והיתמר, למדנו, כזית בשר שנפל לתוך יורה של חלב, אמר רב, בשר אסור וחלב מותר. אומר רב שהבשר אסור והחלב הוא מותר. ויסא כדעת אך אפשר לשחותו אסור, חלב המים מותר, חלב נבלה הוא. אז מכאן הסברנו שהגמרא מבינה שבבשר בחלב למאן דאמר אפשר לשחותו אסור, הוא למד שזה נהיה נבלה. ורש"י אומר, חלב המים מותר, הרי חלב מעט שנבלה בבשר נעשה נבלה, שהרי נאסר. וכשחזר ונפלט בשאר החלב, הווה למין במינו. הוא חזר ונפלט בשאר החלב, זה נהיה מין במינו. חלב אסור בחלב יתר. החלב עצמו הוא חלב איסור, הוא נבלה בבשר, הוא נעשה נבלה. הוא יוצא למחשב נבלה. אז זה חלב אסור, אבל הוא חלב נבלה. אז זה חלב אסור בחלב ביתר, זה מין במינו. ורב אית למין במינו לבטיל, אם כן, למה אתה מתיר את החלב? היית צריך לאסור, כן, את כל החלב שביורה. חלב נבלה הוא, זה שנבלה, חלב שנבלה ונסחת, הוא חלב נבלה. למה אם כן התרת? מכאן אנחנו רוצים אולי להגיד שרב סובר שאפשר לסוחתו מותר. אומרת הגמרא, לעולם כסבר רב, אפשר לסוחתו אסור. ושאני הטעם ואמר קרא, לא תבשל גדי בחלב אמו. גדי אסרה תורה ולא חלב. כתוב, לא תבשל גדי בחלב אמו, דגש הוא על הגדי. לא תבשל גדי. בחלב אמו, אז דווקא הגמרא מתרצת, גדי אסרה תורה ולא חלב. אומר רש"י, גדי אסרה תורה ולא חלב, ואפילו חלב מותר. ואפילו היה בבשר שיעור גדול לתת טעם בשר בכל החלב, סבירה לנמי לרב וחלב מותר. כן, תסביר לי, מה אומר רש"י? שמסביר שגם חלב שבוטם של בשר יהיה מותר. מה? בדין תורה. כן. חלב שבוטם של בשר יהיה מותר. זאת אומרת, אם היינו רוצים לאסור את החלב ואת הבשר, היה צריך להיות, נניח, לא תבשל גדי, גדי בחלב יחדיו. לא תבשל גדי בחלב יחדיו, אם כן הם נאסרים שניהם. למה אתה אומר לא תבשל גדי בחלב אמו? למה לא גדי בחלב יחדיו? כלומר, זה לא ביחד. זאת אומרת שמדין תורה דווקא הגדי נאסר משום בשר בחלב, אבל החלב מדין תורה הוא לא נאסר, אלא לפי הטעם הזה מדין דרבנן הוא נאסר. אפילו שיש לו טעם בשר. מה? בשר הזה יש בו טעם חלב, ואסור. זה טעם, זה לא בשר. מה ההבדל אם... אתה
בסוף יש לי פה בשר עם חלב. יש תפקמינה, שאם זה נפל בתוך יורה, החלב אסור, אז זה יש בו טעם בשר. הבשר יש לי פי 60 כנגדו. והחלב, אני לא אומר פה דין של מין במינו, כי בעצם החלב זה חלב יותר, זה לא חלב איסור, ואז החלב יהיה מותר. הבשר יתבטל, בסדר, יש בו טעם בשר, שהבשר הזה אסור, הבשר עצמו יהיה אסור, אבל יש לי פי 60, אנחנו מדברים. נגד כל החתיכה יש לי. אבל גם בלי פי 60, לפי הסבר הזאת גם בלי פי 60. עוד פעם, אנחנו מדברים, אני אומר 60 נגד הבשר, לא נגד החלב. תקשיב טוב, לפני שאתם אומרים, תקשיבו טוב מה אני אומר. הוא שאל, שאתה נפלט לך חלב, שבת ישר, הוא שאל, שנפלט לך חלב, החלב הזה יש בו בשר. טוב, אתה אומר חלב נבלה, אבל הבשר הזה בלוע מחלב, והבשר הזה עצמו אסור. אמרת לו, מה אכפת לי שהבשר הזה עצמו אסור? הרי בכל החלב יש פי 60 כנגד חתיכת הבשר, כולל החלב שבלוע בחלב שהוא אסור. אז אומר לי, הוא מתבטא, זה מי שלא במינו. בסדר? ונפקה מינה שחלב יהיה מותר. רגע, אז הרב אומר שהחלב מותר רק אם יש פי 60 מהבשר? החלב, בעיקרון, אנחנו אומרים, מדי רבנן יהיה מותר אם יש פי 60 כנגד החלב. ולפי הסברה הזאת? לפי דאורייתא מה שהסברה הזאת, החלב לא נאסר משום טעם בשר. גם אם אין פי 60 לפי הסברה? יש טעם בשר, אז ברור שאין פי 60. מדי רבנן צריך שיהיה פי 60. אני שואל, לפי הסברה הזאת? לפי הסברה הזאת שהרגע ראינו, התורה לא אסרה את החלב לעולם, היא לא אמרה... זה מה שאמרתי, נו. הרב מצריך פי 60. מדי רבנן, אני מדגיש עוד פעם. אבל טוב, לא כתוב פה מדי רבנן גם. בסדר, אבל אני מסביר את זה, נו, הלאה, בוא נמשיך, נו, הלאה. אה? בסדר, לא הגענו לתוספות. נצטרך להגיע. אני יודע שהוא חולק, נצטרך להגיע. אומרת הגמרא, עוד פעם, לעולם כצו הרב, אפשר לסוחתו אסור. ושאני הטעם, מה זה שאני הטעם? בדין בשר בחלב, ואמר כאן לא תבשל גדי בחלב עמו, ולא אמר לא תבשל גדי וחלב יחדיו. גדי אסרה תורה, ולא חלב. אז ממילא אנחנו אומרים שהחלב לא נאסר, ממילא אנחנו אומרים פה במקרה שלנו, שזה לא חלב נבלה, ואם זה לא חלב נבלה, אז במקרה הוא לא אוסר את כל הגדרה משום מין במינו. עוד פעם, נקרא רש"י, גדי עשה תורה ולא חלב, ואפילו חלב מותר, ואפילו היה בבשר שהוא גדול לתת טעם בשר בכל החלב, סביר על עינם מדרב, וחלב מותר. גם מדרבנן. החלב הזה יהיה מותר. מה זה להפעיל רש"י מותר? מה זה? מה זה הראשון? ואפילו חלב מותר. יש הגעה, שאפילו החלב של הבשר מותר. חלב זה נגלה בבשר. הגעה הזאת היא טובה. ואפילו החלב שבבשר מותר. כלומר, לכאורה מה זה? זה הגמרא אמרה, החלב מותר. אז אפילו החלב שבבשר הוא עצמו מותר, הוא לא נסר. ואפילו היה בבשר שהוא גדול לתת טעם בשר בכל החלב, אומר רב, החלב הזה יהיה מותר. גדי עשרה תורה, זו סובר ראשון שיחותו אסור, גדי עשרה תורה, נמשיך. אומרת הגמרא, וסבר רב, גדי עשרה תורה ולא חלב, והיתמר חצי זית בשר וחצי זית חלב, שבשלן זה עם זה. אמר רב, לוקה על אכילתו ואינו לוקה על בישולו. חצי זית של בשר וחצי זית של חלב. בשל אותם זה עם זה, אומר רב, הוא לוקה על האכילה שלהם, והוא לא לוקה על הבישול שלהם. כן, נראה רגע, רש"י, חצי זית חלב, אחי משארינן, הוא מסביר רש"י פה פשוט איך משארים. חצי זית חלב, אחי משארינן, יין וחלב, וכל משקה, לשערו בכזית, איך משארים? מביא כוס מלא משקים, הוא מביא זית ונותן לתוכו הזית, והמשקה יוצא לחוץ, הוא שם את הזית בתוך הכוס עם המשקים והמשקה יוצא, והעוד נפיק אותו שיוצא, אבי כזית, הוא שיעור של כזית. וכך ישנה בתוספתא בפרק נזיר שאכל, טוב זה פשוט.
אם כן, אנחנו אמרנו פה, אומר לנו חצי זית בשר וחצי זית חלב שבשתן זה עם זה. אמר רב, לוקה על אכילתו. רש אומר, וכזית איסור אכל, אז זה לוקה על אכילתו, ואינו לוקה על בשולו. ולא לוקה, והגמרא תבין מזה בהמשך. על כל פנים, רואים מכאן שרב סובר, לוקה על אכילתו, מכאן מוכר שמה רב סובר. גם החלב אסור. גם החלב נאסר. יש לך חצי זית ועוד חצי זית ביחד, זה כזית. אז הכל נאסר. ואיסתא כדעת אך גדי עשרה תורה ולא חלב, אכילה עמי לוקה, חצי שיעורו. כן, פשוט, אם אתה סובר שגדי עשרה תורה ולא חלב, אם כן על אכילה, למה הוא לוקה? הרי זה חצי שיעור, רק חצי זית כבשר, אבל חצי כזית חלב, הוא לא נאסר. אלא לעולם כסבר רב, חלב נמי אסור. החלב גם כן אסור. ואחר במה עסקינן, כגון שנפל לתוך יורה רותחת. ומפלה בלה, מפלת לא פלעת. אל העולם אמרה שכסבר רב, חלב באמת גם אסור. גרסינן, יש לי פה דרך, ויש בו טעם איסור, או איסור מינו בלא טעם. תכף נגיע הזה. ואחר במה עסקינן, דאמר רב לאל בשר אסור, חלב מותר, מה מדובר? כגון שנפל אותו זית לתוך יורה רותחת, ומה שבולע אינו פולט. וכל זמן שאינו נח מרתיחותיו, אינו פולט. כן, מה, מי רוצה להסביר לי פה את הרשי? איזה רשי? מה שקראתי עכשיו. ואחר במה עסקינן, כן. רגע, אחד, כן. אוקיי, מישהו עוד רוצה להגיד משהו? את החלב שהוא בלה, שימו לב, רגע. מה? מה? איך שיש בו טעם איסור? לעולם סבר רב חלב נמי אסור אם יש בו טעם איסור או לא, מה זה קשור אלינו? איסור מינו זה כוונה חלב אסור. לא, אבל זה לא מה שהוא דיבר פה. רגע, רגע, בואו תבינו כל אחד מהאדם. תגידי, תחזור מה שהוא אמר הרב נחום, תחזור מה שהרב אפרים אמר. מה הוא אמר? אז בשביל מה הבאים שואלים? קודם כל תבינו, באדם אמר משהו, מה ההבדל? בואו אני שואל אתכם רגע. רגע, לא, אני אגיד שנייה. מה ההבדל בין מה שאמר הרב אפרים למה שאמר הרב צנני? הרב אפרים אמר שהבשר עצמו פולט את הטעם שלו. החלב הוא לא פולט, כיוון שהוא בולע אותו, הוא לא יכול לפלוט אותו, כדי שזה רותח, אבל את הטעם שלו עצמו הוא כן פולט. ומה הוא אמר וצנני מה אמר? יפה, אז שימו לב, פה הנקודה. הוא אומר לנו ברש"י, שימו לב, ואמר רב לאל, בשר אסור חלב מותר כגון שנפל אותו זית לתוך יורה רותחת, עכשיו היא רותחת, ומה שבולע אינו פולט. לא שהוא לא פולט כל זמן שהוא ברתיחותיו, אלא רק מה שהוא בולע אינו פולט, שכל זמן שאינו נח מרתיחותיו אינו פולט. עכשיו לפני זה אמר לנו שדווקא מה שהוא בולע הוא לא פולט. רש"י דייק בגמרא, כי מה, רגע, רגע, מה הגמרא באה לומר לנו? היא רוצה לבוא ולומר שהחלב לא נפלט החוצה, החלב נעשה נבלה והוא לא נפלט החוצה. אז לכן תדייק בגמרא, מה הגמרא אמרה? הגמרא אמרה שהחלב לא יוצא החוצה, היא לא דיברה בעצם על הבשר. שהגמרא אומר, רגע, מכוח, לא אפילו לי באמצע דיבור, זה מפריע לכולם, מכוח הקושייה שהגמרא באה ושאלה, שהגמרא שאלה למה אתה לא אוסר את כל הגדרה בגלל החלב, אז אנחנו אומרים באמת החלב אסור, ומבלה בלה מפלט לא פלט, על מה היא מדברת? על החלב. ומבלה בלה, כלומר אתה שאלת על החלב, נכון? אז החלב, הבשר באמת בלה את החלב, מפלט לא פלב, וממילא שאר החלב לא נעשה כי זה מין במינו. רגע, אבל מה הוא
אבל יש לך עוד טעם לאסור מטעם הבשר שמוציא טעם בחלב עצמו. וזה ברשי הקודם. זה אין לי מה לאסור, כשאמרת לך כבר פי 60. יש שכנגד החתיכה, זה מין שלא במינו. לא כתוב פה שיש פה פי 60. מה לא כתוב? לא כתוב איזה שיש פה פי 60. למה הבשר? לא, מה אתה מדבר? פה במקרה הזה החלב נאסר, מה השאלה? הבשר שיצא מהבשר. החלב לא נאסר, רב מתיר את החלב, החלב לא נאסר. לא, אנחנו אומרים... החלב לא נאסר, רב מתיר את החלב. מה הייתה השאלה מעיקר רב? אמרנו, בשר אסור וחלב מותר. עכשיו אתה מדבר כזית בשר שנפל לתוך יורה של חלב, שהגמרא אומרת, שנייה רבותיי שקט, שהדין פה נאמר, שחלב מותר, אני שואל אותך, הבשר נותן טעם בחלב או לא? ודאי שלא, אז אין לי פה שאלה על זה. אני מסביר לפני שהוא לא נותן. רשי, במה שדיבר... תחזור מה שאמרתי. שהרב אמר שהבשר נותן טעם בחלב. למה? מה זה למה? כי הוא נופל לתוך יורה רותחת, אז ודאי. ואז מה? אז הוא פולט טעם. למה אני משהו... למה אני אומר שהוא לא נתן טעם בחלב? אתה לא מקשיב מה אני אומר. אכן אתם שואלים שאלות. אל תבזבזו זמן כל פעם, אני שם לב בשאלות. יש לכם איזה משהו בראש, שואלים ולא שומעים. תשים לב לכל מילה, אני מקריא עוד פעם. וסבר רב אפשר לסחוטו אסור. ויתמר כזית בשר שנפל לתוך מורה של חלב, אמר רב בשר אסור וחלב מותר. אם החלב מותר, אני שואל אותך, הבשר נותן טעם בחלב או לא? לא נותן טעם בחלב. אז מה אכפת שנפלט גם בשר? אין בעיה, אין, הוא לא נותן טעם, הוא לא עושה שום דבר. אבל אני רוצה שתשימו לב לדיוק. הגמרא, עוד שנייה, הגמרא שאלה על החלב. וכשהגמרא שואלת על החלב, למה החלב מותר? חלב נבלה הוא וזה מין במינו, ואוסר את הכל. אז הגמרא פה מתרצת שהחלב באמת אסור. עכשיו, מה הבעיה של הגמרא? שבאמת נפלט חלב נבלה ועושה את כל הגדרה. אז באמת אנחנו אומרים שרב יגיד באופן כללי שהחלב אסור ולמה חלב אסור, כי אפשר לסוך אותו אסור, ולכן חלב נעשה נבלה והבשר נעשה נבלה, ויוצא פה חלב נבלה וזמין במינו ועושה את הכל, אפילו שיש לי פי 60 בחלב מהבשר, כי זמין במינו חלב בחלב. אז באמת הוא אומר לנו, אלא אחא, במה עסקינן? על מה אני שואל? על החלב, הדיון של החלב, כגון שנפל לתוך יורה רותחת, דמיב לבלה מפלט לא פלט. הייתי לומד סתם ככה, שכל זמן שהיורה רותחת, החתיכה לא פולטת כלום. היא לא פולטת. אבל פה רש"י מדייק, ומה שבולע אינו פולט, ממנו הוא בולע חלב, כל עוד הוא רותח את החלב שהוא בולע הוא לא פולט, אבל בשר הוא כן יפלוט. רגע, עכשיו הוא, כן. הרב מדייק, הרב רוצה להכניס את דברי התוספות בתוך רש"י, שרש"י כתב, דמה שבולע אינו פולט, והרב מבין שהמילים דמה שבולע, הכוונה את מה שהוא בולע עכשיו, הוא לא פולט. כן. דברי רש"י בסוף, קצת יש משהו שלא כמו שהרב אומר. אני, כן, אבל אתה לא יכול להגיד כבר את המשמע, קראתי את זה, שכל זמן שאינו נח מרתיחותיו, אינו פולט. על מה הוא מדבר? על מה שאמרתי, מה שבולע. אבל זה מה שאומר ברש"י. ברור. מה? אפשר לדבר. כן, מה? שנייה. שנייה. אין לו. אני עכשיו, תקשיב, אני עכשיו רותח, לא בולע, לא פולט. כן, תן לו. תן לו לדבר, רגע, נו. המילים דמה שבולע אינו פולט, אפשר להסביר בשני דרכים. מה שבולע אינו פולט, הכוונה את מה שאני בולע עכשיו. או שאפשר להסביר דמה שבולע, הכוונה מה שעסוק בבליעה, הוא לא פולט. דמי שבולע, לא דמה שבולע. דמי שבולע, לא פולט. לא משנה, אבל ברש"י לפני הוא אומר את זה בעצם. לא, זה הכוונה, ורש"י מסיים את דבריו, ורש"י מסיים את דבריו, שכל עוד... כל זמן שאינו נח מרתיחותיו. לא, לא, הבנתי לך, רגע, אני אסביר מה הוא אומר. הוא אומר, אתה יכול, תקשיבו טוב, הוא אומר יפה, הוא אומר, אני יכול להסביר את זה אחרת. הוא אומר, שמה שאומר, דמה שבולע אינו פולט, כל דבר שבולע לא פולט. כל זמן ש... כל דבר, עכשיו... מה אתה רוצה להגיד לי פה? מה, אז מה הכוונה פה בבשר בחלב? שהבשר, מה? כל עוד שהוא בולע את טעם החלב, לא הוא רוצה להגיד לו לא פולט כלום. לא פולט כלום. הוא רוצה להגיד ש... משובע, אז אם כן,
אז היה, לא היה אומר דמה שבולע. הוא היה אומר שכל עוד בולע אינו פולט. רק שנייה, הוא לא אומר דמה שבולע. דמה שבולע הכוונה את זה מה שהוא בולע. את זה הוא לא פולט. עכשיו למה, עכשיו זה אין לי שום קושייה מהספר. הוא מסביר שכל זמן, עכשיו מה הוא אומר לא פולט? מתי לא פולט? כל הזמן שהוא אומר את הרוצה הוא לא פולט. הוא מסביר מתי הוא לא פולט. אבל הוא הסביר לנו מה הוא לא פולט בהתחלה, והוא אומר דמה שבולע, מה הוא לא פולט, מה הוא לא פולט את מה שהוא בולע. עכשיו זה רבותיי, אני מסביר למה, אני רוצה שתבינו, גם למה זה מוכרח מלימוד הגמרא ברש"י, כי כל הדיון שלנו זה לגבי החלב, לא דיון עכשיו של עגלת כלים. אומנם התוספות מוציאים מפה דינים לעגלת כלים, אבל הדיון שלנו לגבי החלב, החלב, זה אני יודע בוודאות שהגמרא אמרה. מה לגבי הבשר? אני לא יודע בוודאות. אני יודע מה הגמרא, על מה היא באה לעלות? היא באה לעלות על החלב. מה היה לה קשה? מהחלב שנבלע ונפלט. אז התשובה היא לגבי החלב, שחלב שהוא בלע, אותו הוא לא פולט. אבל אפשר להסביר את הרש"י שלפני? אפשר להסביר את הרש"י שלפני? טוב, סליחה. היית במקווה? כן. רש"י שלפני אומר, לעולם כסבר רב, אז הוא אומר, איך חדש בו טעם איסור, מה? איך חדש בו טעם איסור, או איסור מינו בלא טעם. רש"י שלפני מדבר על שתי אופציות לאסור את החלב. גם אופציה שהבשר ייתן טעם, וגם אופציה שהחלב הנבלה יצא בחזרה לתוך החלב עצמו. רגע, לא שמעתי. רש"י לפני מסביר ששתי אופציות לאסור את החלב. רגע, לפני זה אני עוד פה. הוא רוצה להגיד אולי, רגע, לא שומע, תראי קל לך, כן, אני פה, אני בזה. מה אתה רוצה להגיד, שהיה צריך לכתוב במה שהוא בולע? חפץ שבולע, לא פולט, לא כתוב דמה שהוא בולע. דברים עליו, למה? היה לנו קשה, רש"י, תוצפות הקשות הקושי, הרב ניסה להכניס ברש"י. לכאורה, זה לא מוכרח ברש"י. אפשר להגיד, אפשר להגיד אחרת ברש"י. הרב, אין לך ברש"י. הוא מדבר על אותו זית, מה הוא צריך לכתוב שיעור? מה? מה שהוא שואל. לא צריך לכתוב שיעור, מדבר על הזית, אז מה צריך לכתוב שיעור? מדבר על הזית. לא, זה מה שהוא זה הזית. נכון. למה הוא צריך לכתוב שיעור? תקשיבו פה, שקט עכשיו, שקט. רגע. ואמר רב לאל, בשר אסור, חלב מותר. כגון שנפל אותו זית לתוך יורה רותחת. אז מה זה הבשר אסור והחלב מותר? זאת אומרת, הוא בא להסביר לנו, אחלה במה עסקינן, אז הוא מסביר לנו רש"י, ואמר על במה עסקינן, שמה שאמר הרב אמר למעלה, בשר אסור, חלב מותר, כגון שנפל אותו זית לתוך יורה רותחת. ועכשיו תראה, כשאתה אומר לי את ההקדמה, אם היית אומר לי את זה באופן כללי, את הרש"י הזה, בלי ההקדמה הזאת, אז אני יכול להגיד, הוא בא אומר לי כלל, מה שבולע לא פולט. אני יכול להגיד פה כלל, שאתה אומר זה נכון, אפשר ללמוד ככה לשון, כל דבר שבולע הוא לא פולט, ואפשר להגיד כלל. אבל הוא מביא לנו אחד במסקינן רב, שאמר בשר אסור חלב מותר, ושם הייתה לי קושייה על החלב, שהחלב הזה בעצם הוא חלב נבלה שנפלט. לכן הנטייה שלי לומר, ומה שבולע לא פולט, הוא אומר לי על החלב. למה החלב לא נאסר? הוא אמר למעלה, החלב מותר. למה החלב לא נאסר? כי מה שהוא בולע, את החלב שהוא בולע, אותו הוא לא פולט. הוא בא להסביר נראה לי זה. אם זה היה בלי ההקדמה הזאת, אז הייתי נותן להסביר כמוך. הוא בא להגיד לי רק... אחא במאי עסקינן. הוא כן. בא להגיד שמדובר בקדרה רותחת, וכיוון שהקדרה רותחת... כן, גם בזמן בבשר הזה, אני לא צריך את הבשר, תגידי בקדרה חותחת, ברותחת, אתה לא צריך את כל ההקדמה. עסוק בלבלוע, ולא בלבלוע. לא, אני לא יודע, אני רבותיי, זה מה שאני מבין, כי לכן עוד פעם, הגמרא עסוקה בחלב. והגמרא עסוקה בחלב, לכן הגמרא אומרת את זה. עכשיו זה עוד נקודה, הוא הזכיר פה תוספות, תראו רגע בתוספות. אומר תוספות, עוד דקה שאני לא אשכח מה שאני רוצה לומר, כי זה עוד נקודה. אומר תוספות, שנפל לתוך יורה רותחת ומבלע בלע מפלט לא פלט, תימה. תוספות שואלים תימה. מבינים, שנפל לתוך יורה רותחת ומבלע בלע מפלט לא פלט, תימה.
גם פה, אתה יכול להגיד פה ברשי, תגיד, נפל לתוך רותחת, שאז יש בליעה ואין פליטה. למה אתה אומר את הלשון דמה שבולה אינו פליט? תגיד כמו הגמרא. אז אומר פה, דמיבלה בלה, מפלט לא פליט. אז באמת תוסעת ככה אומר, שמיבלה בלה, מפלט לא פליט. תראו, הגמרא אומרת, מיבלה בלה, מפלט לא פליט. עכשיו אומר תימא, לדבר הנראה לעיניים הוא, דפליט, וכשנותנים ירק בגדרה רותחת, משתנה מרית המים מן הירק. אז רואים, אתה שם גדרה רותחת, יש ירק, והמציאות היא שהירק פולט. אפילו שהגדרה רותחת, הוא בולע מים ודאי, והוא פולט, עובדה שיש צבע ירוק במים. וכן בשר שומן, נימוח נתוחה, ונראה שמנונית על הרוטב. יש בשר שמן, הוא נימוח בתוך הגדרה, ורואים שמנונית, אז רואים שהגדרה רותחת והוא פולט, אז רואים שהוא כן פולט. אז תוספות מקשה על הגמרא, איך הגמרא אומר דבר כזה? אז אומר פרש רבנו שמואל, ועדי כאמר מפלט לא פליט, היינו עד שיהיה שבע מלבלוע, אבל לאחר ששבע חוזר ופולט. אז שם אומר בציורים שאנחנו רואים במציאות שהגדרה ירוקה, רואים שומה, זה מדובר שהדבר שבע מלבלוע, ואחרי שהוא שבע מלבלוע אז הוא כן פולט, ואז צריך להעמיד אצלנו בציור שעדיין הבשר לא שבע מלבלוע, שזה התירוץ הזה הוא קצת קשה, כי הגמרא לא עשתה כזה חילוק. היא אומרת בולע ולא פולט, מבינים? אז תוספות בציור הראשון אומר שדווקא שהוא כבר שבע, בלה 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 שבע, הוא כבר לא פולט. תירוץ יפה, אבל מהגמרא שלנו לא משמע ככה. כי הגמרא לא עשתה כזה חילוק, היא באה לתרץ למה חלב לא נאסר. תגיד לי שהוא בשלב שהוא לא שבע מבליעה. תגיד לי נקודה עיקרית. אז זה עוד פעם, אני אומר, אני לא מקשה כמובן, התוספות מי. אני רק אומר, בגמרא פחות אני הייתי רואה את זה. אחר כך תראו, דרגו כמה שורות. שורה מתחילה ואומר רבנו תם, אחרי זה שמונה שורות. ואומר רבנו תם, דעדה כאמר אחא, מלבלה בלה מפלט לא פליט, היינו לא פליט מה שבלה עכשיו, אבל מה שהיה בלוע מקודם, פליט. מה שאמר מבלה בלה מפלט לא פליט, לא פליט מה שהוא בולע עכשיו, אבל מה שהיה בלוע מקודם, הוא כן פולט. עכשיו זה כן נכנס בגמרא. כי למה? כי זה פשוט. כלומר, אם אתה תלמד את הגמרא ישר, שהגמרא שאלה על החלב, ממילא שאם בא לתרץ, אני בא לדון, אני דן על החלב. אני דן על החלב, אני לא בא להגיד לך עכשיו את הכלל, אלא אני רוצה לתרץ לך את העניין של החלב. ממילא שאני אומר, במיבלה בלה מפלט לא פליט, אני בא להסביר לך מה קרה לחלב. אז ממילא משהו בולע עכשיו הוא לא פולט, אבל מה שבלוע בו הוא כן פולט. ממילא, אם כך תלמד, מכאן אין קושי על הגמרא. והתירוץ הזה שרבן אותם, הוא נכנס יפה בגמרא. זה לא, עכשיו אני הבאתי איזה תירוץ, הגמרא הייתה צריכה להגיד עוד משהו. אני דן על החלב. ממילא, מכוח הדבר הזה, כך זה מה שמדויק בגמרא. כי הגמרא הקשתה, תמיד צריך ללמוד גם מהקושייה. אני אף פעם לא לומד רק מהתירוץ. בכלל אתם תראו בהלכות, הרבה דברים לומדים מקושיות, מאהבה אמינה, הרבה הלכות לומדים. אז אני רואה מה קושייה, אם כן הגמרא דנה לגבי החלב. ממילא לכן לפי זה, אז יותר נראה שמה שהוא אומר לכן, במה שבולע נפלט, הוא מסביר את הגמרא, הוא מסביר פשט בגמרא. ולמה הוא מסביר גם פשט בגמרא? אומר לי שום קושייה מהמציאות ומדברים כאלה. מה שהוא בולע, אינו פולט, דווקא עכשיו הוא בולע אותו לא פולט, מבין אין לי קושי על הגמרא, אין לי שאלה גמרא, ורש"י מסביר פשט גמרא, זה דבר ברור שגמרא אומרת. להגיד שהוא לא פולט בכלל, זה לא ברור שגמרא אומרת. היא רוצה את הרצה מהחלב. כן. הרב לא מבין לסביר בגמרא אחרת. טוב, בסדר, נלמד רמב"ם, אתה רוצה תביא רמב"ם עכשיו, נפתח את הגמרא, תביא לרמב"ם, לא באוויר. עכשיו נגיע לשם, נלמד את זה. בוא, אתה רוצה תביא רמב״ם, אני לא יודע באוויר, אני לא מדבר באוויר. אתה רוצה תביא רמב״ם, נסתכל רמב״ם. גם תוספות נסביר פה אחרת בתירוץ הראשון.
אבל אני אמרתי לך, אני שאלה, לכאורה, התירוץ הזה, הוא היה צריך להוסיף כמה מילים בגמרא. אם התירוץ הראשון של תוספות, שהוא מסביר אחרת, היה צריך להסביר להוסיף כמה מילים בגמרא. מה? אתה לא שומע אותך טוב. מי זה הם? תעזוב בתירוץ הראשון. אני שואל על מה שקראתי, לא מבין. אני שואל מה שקראתי, שהם שואלים על הגמרא שהוא בולע ולא פולט, ובמציאות זה לא ככה. אז רבנו שמואל, מה הוא תרץ? שהוא שבע מלבלוע הוא כן פולט. אז היה פה צריך להגיד שעדיין הוא לא שבע, משהו כזה, פה בהכה במה סקינה, שעדיין לא שבע מלבלוע. אז חסר לו מילים. למה? היא באה להגיד לי תירוץ, היא באה להגיד לי תירוץ, אתה, מה אתה אומר, בשביל מה אתה מסביר, אז גם מה תסביר למי ולבעלה מפרטופלית? טוב, אני אמרתי שהיה לדעתי פה חסר כמה מילים, אמרתי, אני לא יכול לקטוס, הוא תירוץ יפה, אני חסר, היה לדעתי. צורה, פה צריך להסביר שעדיין הוא לא שבע מלבלוע. זה מה שהרב אורי אמר, וזה כשקראתי ראיתי את זה, ובכל זאת זה דבר פשוט. הוא עכשיו בא להסביר, הוא אמר, דמה שבולע אינו פולט, ממילא אני מסביר לך שהחלב לא נפלט, כי מה שהוא בולע אינו פולט. ועוד דבר, ושכל זמן, שעכשיו הוא מסביר את זה, כי כל זמן שהוא לא נח מריתוחותיו אינו פולט, נכון? הוא לא היה, הוא לא צריך להגיד לו פעם אינו נח, מה? הרב שיף אומר כמו הרב. יפה, אומר לנו יפה, שלא תלמד שכל זמן שלא נח, הכוונה נח מבליעתו, שכל זמן שלא נח מבליעתו, אינו פולט, אלא כל זמן שלא נח מרתיחותיו אינו פולט. יפה, תחשוב את זה. טוב. כן. יושב את הקושיה של פריאוב. כמו שפריאוב שאל על הרב מהלשון שהם מסבירים את זה. נו. שנח מלבלוע. אז זה כן כתוב בגמרא. נח זה היורף. פשטותי לא, כן, זה נח מהרתיחה. מהמשך, סוף סוף קינאיך. עד הפלט. יפה, אז הוא אומר סוף סוף קינאיך, עד הרפלית, אם כן זה נח מרתיחותיו. כן, לא נח מלסבוע שהוא כבר שבע. נח מלבלוע, זה גם לא הלשון. כן, בואו נמשיך. מה? שיף אומר כמו הרב, וגם בית יוסף יש משמעות כמו הרב. ברוך השם, סייעתא דשמיא, אז הוא אומר לנו שמהר"ן שיף אומר כמו שאמרנו, וגם בבית יוסף יש משמעות. לא פתחתי פה מהר"ן שיף, אתם רוצים לפתוח פה? בואו. כן, בואו תפתחו מהר"ן שיף. לאט לאט. אנחנו לא מוכשרים כמוך, כן, נו מה? מה שכתוב הדר פלט, מה זה הדר? זה חוזר, מה זה חוזר? הוא לא התחיל אפילו. אלא הכוונה חוזר, חוץ ממה שהוא הפליט בבשר, הוא חוזר ופולט. הדר זה אחר כך, זה לא חוזר, זה לא חוזר. הדר חוזר. לא, נראה לי שהוא מדבר על החלב, קצת, טוב, רגע, מהר"ן שיף. מפליט, מה זה הדר? קינאיך. נכון, יפה, היה יכול להגיד, הוא אומר, סוף סוף קינאיך, פלט. מה זה הדר פליט? מה זה חוזר ופולט? חוזר ופולט את הדבר שהוא בלע. יפה מאוד. זה בכל זאת הלשון היה צריך להגיד הדר קינאיך פליט. שמה אתה אומר הדר פליט? מה העניין? לפי תוספות יכול להיות שההדר הזה יכול להיות קושייה. יכול להיות שתוספות מזכיר שההדר זה לא חוזר על הפליטה. אלא הפעולה הבאה שהוא עושה אחרי שהוא נח, אחרי זה הוא פולט. לא חוזר ופולט כאילו פלט משהו. בלשון המילה אחר כך. למה אתה אומר חוזר? תגיד פולט. שמה אתה אומר חוזר? אחרי שהוא נח פולט. מה זה חוזר? חוזר זה חוזר על פעולה, לא פעולה הבאה, זה חוזר על פעולה. גם לפי רש"י הוא לא חוזר על פעולה של קליטה של החלב. גם לפי מה שהסברנו ברש"י הוא לא חוזר על פעולה של פליטה של חלב. פעולה אחרת. אלא, על מה הוא חוזר? הוא חוזר על עוד פעולה, הוא פעולה, פעולה ראשונה היה בליעה, פעולה שנייה של פליטה.
לא, לא חוזר פעולה שלך לפליטה, חוזר ופולט, כלומר, היה לו פליטה לפני זה, ועכשיו, הוא פלט את הטעם בשר, ועכשיו הוא חוזר ופולט, ועכשיו זה את הטעם חלב. חוזר ופולט, הוא לא אומר פולט, אם זה פולט, מה שבפעם ראשונה הוא פולט. חוזר ופולט, הוא פלט והוא חוזר עוד פעם ופולט. אז מה הוא פלט לפני זה? אמרת, הוא לא פולט, הוא פלט את הטעם בשר. אז אתה רואה שזה יותר בלשון, אחרי אתה יצר להגיד פלית, כנאיך פלית, לא, מה זה הדר, בשביל מה? כן? גם אחר כך, המילה הדר זה גם אחר כך. לא יודעת, אם תראו לי מילון ארמי עברי, אם תראו לי אחר כך אני אקבל, אני לא ידוע לי. לא, תקשיב, הגמרא היא מדויקת. כמו שאנחנו מדייקים כל מילה. תשמעו, בואו נגיד לכם כלל. כל מריחה זה לא האמת. זה לא, זה אתה יודע, זה מריחה. אתה כאילו מחקת את המילה אדם ואפשר בלי ואפשר עם. זה מה שאתה אומר לי. אבל שהוא אומר לך, חוזר ופולט. חוזר ופולט זה פעולה פעם נוספת של פליטה. מה זה, נגמר הזמן? כן. טוב, אז אנחנו במערם שיף. נצטרך לזכור לראות אותו. בלי נראה, ברוך הנה לעולם. אמן ואמן.